אומרים שליופי אין גיל ואנחנו מסכימות, אבל כשזה מגיע לאיפור לאור בגיל 40 ומעלה יש צרכים אחרים, כללים אחרים ובעיקר קסם אחר. מי שתראה לנו איך לעשות את זה נכון היא המאפרת הבינלאומית, בעלת מברשת הזהב, איילה דהן. אז איזה כיף שאת שוב איתנו. ברוכה השבה, מה העניינים? בסדר, מה שלומכם? כיף לפגוש אתכם שוב. על הכיפת. תגיד, יש לי שאלה רגע, בוא נדבר על הדבר הכי בסיסי. מה בעצם ההבדלים העיקריים בין אור צעיר לאור בוגר יותר כשמדובר על איפור? אז ככה, יש הרבה הבדל בין אור צעיר לאור בוגר. גם אור בוגר הוא אור יותר עדין, הוא אור יותר שצריך לשמר אותו, לכן אנחנו נשתמש פחות בצבעים קהים, אנחנו נשתמש בו בצבעים יותר בהירים, כמו צבעי ניוד, ורודים, כחולים, וכל מיני מוצרים כמו קונקטורים וקונטורים על מנת לטשטש קהויות וגם כן לטשטש את הקמטוטים על אור הפנים ולהביא את זה למראה נכון ומדויק. ובאור צעיר, לאור צעיר, במה היית משתמשת? באור צעיר אתה משתמש יותר בפריימרים, יותר בשימרים, יותר בקרמים שהם למיצוק האור, מאשר איפור אור בוגר, שאני יותר אשתמש במוצרים שמותחים את אור הפנים ומראים פחות קמטוטים, פחות דברים שנראים לעין. אז שנייה, אז מבחינת איך לאפר ברמה הטכנית, מה את ממליצה לאור בוגר ואיזה טעויות באמת נשים עושות? אז ככה, באיפור אור בוגר יש הרבה טעויות שנשים עושות, הן משתמשות בצבעים שמכבידים יותר מדי על אור הפנים, ואני הייתי ממליצה להשתמש בכמויות יותר קטנות, פחות בכמויות גדולות, וגם להשתמש יותר בקונסילרים, קונקטורים וקונטורים, על מנת להשתמש ולהסתיר פחות את הקמטוטים, פחות את הקהויות מתחת לעיניים, וגם להשתמש בצבעים יותר של ניוד, או צבעים יותר בהירים, על מנת שיצא לנו איפור נכון ומדויק. מה שאנחנו רואים פה זה איפור לאור בוגר? כן, מה שאנחנו רואים פה זה איפור לאור בוגר, בצבעים יותר ורודים, יותר שנראים לעין, ואני גם השתמשתי פה בהרבה קונטורים וקונקטורים ופודרות על מנת לקבע את האיפור, וטשטשתי פה את כל הקהויות בעצם, הבאתי אותה למצב לאיפור אור נכון ומדויק. בואו נראה ביחד. אז איך הולך הסדר פעולות? ואת ממליצה לשים קודם, ומה יכול לשדרג בכלל את המראה שלא יקבל? אני ממליצה לנקות את אור הפנים, במי פנים, חלב פנים, קרם פנים וקרם עיניים. זה דבר ראשון, כי נקרא אור הפנים, זה פותח לנו יותר את הגבוביות אור הפנים, ומנקה לנו את האור. אוקיי, אז מבחינת סדר פעולות לאור בוגר, מה את ממליצה? מה סדר הפעולות? באיפור אור בוגר, אור בוגר הוא יותר עדין. האור הוא יותר עדין, הוא יותר פגיע, ויש עליו יותר סימנים, יותר קמטוטים, יותר פימיקטציה. לכן אני ממליצה תמיד לנקות את אור הפנים לפני תחילת האיפור. ורק אחר כך לשים את הקונקטורים ואת הקונסילרים ואת המתקן גוון ולטשטש עם פודרות וקונקטורים, ורק לאחר מכן נתחיל לאפר בצבעים יותר בהירים, פחות בצבעים קהים, וגם בכמויות יותר קטנות על מנת לא להבליט מה שלא צריך להבליט ולשמר את מה שקיים. איילה דהן, תודה רבה על ההשראה. נפגוש אותך בפינה הבאה עם עוד טכניקות וטאץ' בינלאומי. תודה רבה גם לכם.